מועקה גדולה מאוד בחזה. איך הוא מנפץ את הדימוי שכל כך חשוב לי לשמור עליו? אנחנו נראה מה יוני עשה לדודו בעזרת רונית במסעדה תל אביבית ליד הנמל. תשמע, סוף סוף, יש תקציב. באמת? אהלן. זה יוני. אני לא רואה שיש מקום כזה יפה. באמת, שלום. זה מקום לפגישות, פשוט מדהים. זה מקום, מה שאמרתי לי יוני, תראה, זה כמו חוץ לארץ. אנחנו לא מכירים את הארץ הזאת. תשמע, דודו, מה שקורה, שאני עושה, כמו שעשיתי פעם איתך ועם מירי, צמוד צמוד. סיפרתי לו. עכשיו, אני החלטתי להיפגש איתכם, לעשות דיאלוג עם יוני, ב-14:30 אתה נכון? אתה זוכרת? עכשיו ככה, יוני, אתה תלמיד כיתה ח', כמה שאני יודעת, נכון? כן. ח'? ענת שאתה הדי-ג'יי הכי צעיר בארץ. כמעט הכי צעיר. אני צעיר, אתה מופיע באיזה דיסקוטק. כן. אתה קשור לאבא במיוחד? זאת אומרת, מכל הילדים, אתה הכי קשור לאבא? לא, לא הכי מכולם. קשור לדרך אחרת. דרך אחרת. קצת, לא... זהו, כולם קשורים, אבל הוא קשור בדרך אחרת. איך אתה מגדיר, יוני, את מהות הקשר בינך לבין אביך? אנחנו לא נפגשים הרבה. קצת, פה ושם. מה אנחנו לא נתראים הרבה בבית. פה אנחנו, אני בא למיטה שלך. למה איזה בצורת? בא למיטה שלך, זה הקטע שאהבתי, בא למיטה שלך. אני רואה, כי הוא נראה כמו אפרוח. זה קורא לו אפרוח, זה הכינוי שלי. יוני, מה הסדר היום שלך? נתחיל מהבוקר. קם, כולנו צריכים לקום, אף אחד לא טועה לקום בבוקר. מי השעון המעורר בבית? מי מאיר? אבא, אמא, אחות, מי? שעון המעורר. שעון המעורר מהיר אותי. לפעמים אבא, כאילו, קם טיפה יותר מאוחר. מה? אתה לפעמים קם יותר מאוחר, אתה לא תמיד קם. אם אני לא מאיר את הבית, אף אחד לא הולך לא לבית ספר ולא לעבודה. לא, לא, לא. יוני. אתה מאיר את כל הבית, אבל... לא, לא, לא. אני קם. אתה אולי מאיר את מי שצריך לקום ב-10:30. יום אתה מאיר אותם, כמו שעון שוויצרי. אני אומר שכן, אני אומר שלא, שיהיה קונפליקט ברעיון, זה טוב, לא? אתה מחפש את דרמה? בטח. הנה הדרמה. וגם צדדים נוספים אני מחפשת. אז אתה אומר שהשעון המעורר מאיר. כן. שעון. ולא אבא. עכשיו, מעניין אותי, מי מכיר שומר על הסדר בבית? אמא. אמא. לא קיים שוויון ביניהם? הוא לא מחייב לנקות. אמא אתה מנקה, זאת אומרת, היא חוזרת מעבודה, עושה ספונג'ה, כלים. אין שוויון בבית אותם במסגרת ה... לא. המודרניזציה. מה אתה רוצה? אני לא מנקה את הבית? לא. אמא מנקה. יוני, אבא עוזר לי מה... אתה הורס לי את כל הדימוי, אתה לא נראה לי, יוני. אני לא מנקה את הבית? לא, מי רוחץ כלים? אמא בדרך כלל. אנחנו גם רוחצים בצהריים כלים. אין שוויון ברוח התקופה העכשווית המודרנית 1995. אין שוויון מאבא לאמא? לא, לא. מה, אמא אהבת בבית? אמא, אני לא מאמין איזה בושות אתה עושה. מה? אני ואמא לא מתחלקים בעבודה שווה משהו? לא. אמא עושה את זה ממני? כן. ואני כאילו לא? כן. זה בעיני הילד. מה, אנחנו... זה הדיאלוג מעניין. שבוי בסטיגמות. כי אני כל הזמן עושה דברים בבית, אני אוהב לעשות, אין לי בעיה עם זה. יוני, אבא עוזר לאמא בקניות בסופר? לא. בסוף השבוע, בכלל... מה? אני לא עוזר לאמא. לא? לפעמים שלחתי, לפעמים אתה שולח אותי רגע, אתה לא שולח אותי לפעמים? שולחתי לעשות קנייה? להביא חלב. מה? נו, להביא חלב. איך היית מגדיר את אבא שלך? טוב, לטעון שיפור. ומה היית משפר? כשאני אוכל צהריים עם הילדים? כמעט ולא. עכשיו, אתה גם לא? שחרר לך מים, איזה אגרסיבי. לא ישמעו, אתה לא נותן לי, אני לא אוכל לך צהריים? לא, אתה לא אוכל איתם. הוא מתעניין בלימודים שלך, כיתה אחרת. או שתתאים את החברים ואז אתה נוסע לאיזה מסעדה, בית קפה או משהו, אתה לא... אני מחכה לנו בבית. אני לא אומר, אני מסדיר בגלל אחרי זה. טוב, טוב. מקור, חטפת לנו פה? פלסקן. לא, מקור, זה לא קור. רוני, בהיגיון. נראה לך שאני הקטן יכול להכות הגדול הזה? אמרתי בחיים שלי ש... יונב הנאול יכול להיות. הכל יכול להיות, אני... מה, אני קטע אותך פה? שאני קטן. עכשיו, פלסק, משהו, מקור, זה לא מה שרוצים, אני... אבא מגיע לשפות
מתעניין בלימודים, אימא. הכל אימא. הכל אימא. שותחן נמצא. בלימודים הוא בכלל לא מתעניין. לא מתעניין. אף אחד לא שואל אותך מה... שותחזיר. אני לא עוזר לך לשיעור. לא. במה אתה עוזר לי? באיזה שיעורים? במקצועות קלים. אני עוזר לך לשיעור. כן. אבא אמר לך כמה קיבלת? לא שואל, לא שואל. לא שואל. הוא אפילו לא יודע מה, יש לי מבחנים, זאת אומרת, אני אומר לו. ממש ילדות קשה. זה המחיר שאבא שלך אומן, מה לעשות? איך אתה מגדיר את אבא? הוא אדם שלב, יציב, או סובל ממצבי רוח? איך אתה... סובל ממצבי רוח. זה הדבר הלכי שאני מסכים איתו, היא התחלת השיחה. קפריזי. מה? קפריזי? לא, מצבי רוח זה... עצוב. מי כותב את כל החומר להצגות של אבא? אתה חושב ש... טוב, שלא אמרת שאתה כותב. או אימא. אני כותב הכל לבד. לא, לא הכל. יש, הוא אומר בדרך כלל שכותבים לו הכל. מה? הוא אומר שהוא כותב הכל, יש גם כאלה שכותבים לו. מי לחשב? הפקסים את מי שולחים לו... את כל החומר להצגות הכותב לבד, הכל, הכל, הכל. פעם, הייתי מזהר בחרים, היום אני כותב. אתה לא מקבל השראות לפעמים מחומרים אחרים? השראות כל הזמן. אפילו ממנו. הוא לוקח גם כל מיני רעיונות מאומנים אחרים, או ששולחים לו פקסים, טקסטים, ואז הוא עושה את זה בהצגות שלו. כל הזמן אני לא. שאלה ישירה, דודו. מי הגבר בבית? האמא. אם אני לא מכין משהו, אז היא שולטת בנו. לא, הוא סתם כזה, לא מעניין אותה. אמא שולטת בבית? כן, אמא שולטת בבית. אתה... אני מוחק אותך מהירושה, אני משמע. יש בך ירושה? יש צבא. הוא אומר ש... ואני משנה אותה כל פעם לפי מצבי רוח המפורסמים שלי. אמא שולטת בבית. אמא לא שולטת. אמא אישה חזקה, אמא אישה חכמה. היא שולטת בבית. היא פותרת הרבה דברים שאני יכולה להתאבד בהם יותר, ואני פותרת יותר מהר. אני לא מאמין, אני ידעתי שזה לא מאמין. אני ממש בוש ונכלם איך נפלתי בפח עוד פעם. ואיזה בן שקרן יש לך, איזה שחקן מקצועי. איך היה לי לעבוד עם הבן שלו. כן. אני מבין שאחרי התוכנית הזאת אנחנו נחשבים למשפחה הרוסה, נכון?